היא תקופה ממש לא פשוטה, נמצאים על סף מלחמת עולם. גזרות קשות, גדולי ישראל שנאבדים לנו. גדול סילוקן של צדיקים כחורבן בית אלוקנו. ארגון מחכבי הסלע יוצא במבצע שנקרא קדושים תהיו. עם ישראל, בסך הכל, לקבל על עצמו משהו אחד נוסף שקשור לקדושה. אין אף אחד שיתבע על ידי הקדוש ברוך הוא מדוע מעד ונפל בניסיון, כי הניסיונות קשים. לאף אחד מאיתנו אין כוח להתגבר על הניסיונות הללו. בסך הכל מבקש מאיתנו הקדוש ברוך הוא לא להיכנס לטווח של הניסיון, לא לשבת עם החברים הבעייתיים הללו, לא לגשת למקומות שיש בהם את הדברים הבעייתיים הללו, לא להחזיק את המכשירים שמובילים לדברים הקשים הללו. תשמור על עצמך, תתרחק מהניסיון. תעשה צעד אחד ולו הקטן ביותר, בכדי להיות אותו אחד שלא נכנס לטווח של מלאך המוות. ושם, מחוץ לאותו טווח, נמצאים החיים, נמצא האושר, נמצאת ההצלחה האמיתית. מה קורה לאדם שנולד ללא עיניים, עיוור מלידה, והגיע חבר שגרם לכך שלקחו את שני העיניים שלו והשתילו לו, ובזכותו הוא רואה. האם הוא יוכל מהיום לראות באותם עיניים דברים שלא מוצאים חן בעיני אותו חבר שתרם לו אותם? ברור שלא, נכון? האם אנחנו מבינים שאם הקדוש ברוך הוא זה שהעניק לנו את העיניים, לא רק שיש לו זכות לומר לנו על מה להסתכל ועל מה, אלא יש לנו את החובה לשמור על העיניים בדיוק כפי שהוא רוצה מאיתן? אם אנחנו מבינים שלהסתכל על משהו שלא מוצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא, זו בעצם בגידה. זה פשוט לקחת את המצלמה המשוכללת שהעניק לך הקדוש ברוך הוא, ולהשתמש בדברים שמכעיסים אותו. אבל זה עדיין לא הכל. יש כאן משהו הרבה יותר חמור. למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתסתכל על מרפאות הסורים? האם בגלל שהקדוש ברוך הוא דואג לעצמו? הוא דואג אך ורק לך. הוא רוצה שיהיה לך טוב. ולעולם לא יהיה לך טוב אם לא תשמור על העיניים שלך. אם תהיה אותו אחד שמסתכל על כל נשות העולם, יהיה לך קשה מאוד להתענג על רעייתך וילדיך. יהיה לך קשה מאוד לרוות נחת והנאה אמיתית מהשעות בחברתך. אם בשמיים נפסק על כל אדם כמה עונג והנאה יהיו לו בעולם הזה, הרי שככל שהוא נהנה מעבירה, הוא מכפיל בכפל כפליים את אותה הנאה, כי הרי מים גנובים ימתקו ולחם סתרים ינעם. ההנאה מעבירה גדולה הרבה יותר מאשר מההנאה במצווה. ומה קורה לאחר מכן? כאשר הוא מגיע להיענות לבני המשפחה שלו, הוא מגיע לפתע פתאום שהוא הופך להיות אטום וחסר רגשות, ורק הוא יהיה השם בכך. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, דואג לך, ואומר לך, יקירי, למענך, למען שלוות הנפש שלך, למען הנאות החיים שלך, בוא ותשמור על העיניים שלך. אני הענקתי לך אותם. אתה לא יכול לבגוד במה שאני רוצה לעשות, ועוד למענך. ההבדל היחיד בין מי ששומר על העיניים שלו למי שלא, הוא מילה אחת, החלטה. אם קיבלת החלטה שאתה הוא אותו אחד שמהיום מזין את עיניו אך ורק בדברים טובים ונכונים ולא בדברים שלא נועדו לך, מאותו רגע אתה הופך להיות מישהו אחר. אתה לא אותו אחד שעובר ניסיון אחרי ניסיון. אתה הופך להיות האדם שהניסיון שלו היחיד הוא האם אני אותו אחד שעד היום היה מדורדר ומסתובב ברחובות, או ההוא שמנהל את חייו מתוך משרד, מתוך לשכה, מתוך אחריות למי אני רוצה שייכנס למשרד שלי ומי לא. אתה יודע שיש כאן מקום של אנשים בעייתיים. אתה יודע שיש כאן מקום של מראות אסורים. אל תתקרב למקום הזה. תעקוף את המקום. אם אתה חייב להגיע לשם, תוריד את המשקפיים. אם אתה חייב להגיע עם משקפיים כי אתה נוהג או משהו בסגנון, אל תסתכל מעבר למה שאתה בהכרח חייב להסתכל. תעשה הכל בכדי לא להיכנס לאותו טווח. ומי שלא נכנס לטווח, לא נופל. שמחת חיים אמיתית, עושר אמיתי, ניקוד בקדוש ברוך הוא, והבנת כמה הוא אוהב אותנו, ועוקב אחרינו יום יום ושעה שעה ומסתכל עליה, ושמח ומתגאה ומתפאר בכל התחזקות שלנו, ובכל התגברות שזכינו לה, נותנת הרבה יותר כוחות מכל דבר אחר. ויחד נזכיר כולנו לקדש ולתאר את העולם, ולזכות להיות אלו שיהיו הראשונים שיזכו בקרוב לראות את פני משיח צדקנו בבניין בית קודשנו ותפארתנו במהרה בימינו.
בחידושי שירים אליך לארוג מרבד שרעפי מילים לפניך נפשי צמאה להדהודי הלל בשעריך לבשם הריח בקילוסי זמר בחצרותיך נפשי כמה לעינוגי קדושה